מאיה היקרה, אהובה, היפה, ביום בת מצווה שלך, סבתא ז'קלין וסבא פנחס מאחלים לך מזל טוב עד 120, בריאות, עושר והצלחה בלימודים. מאיה היקרה, גיל בת המצווה הוא גיל מעבר מילדות לנערות ובגרות. המעבר לבגרות יהיו לך אתגרים קלים ולא קלים. ובעזרת השם ובעזרת הוריך היקרים ושיתוף פעולה איתם, את תמיד תצליחי. מאיה היקרה, הוריך היקרים הם בעלי ניסיון בחיים, וכדאי ורצוי להתייעץ עם הורייך בכל נושא ואתגר שיהיו לך, ואנחנו מאמינים ובטוחים שבדרך זו הטובה להצלחה, כמו שכתוב, אין חכם כבעל ניסיון. ולבסוף, מאיה היקרה, כמו שזכינו להשתתף בבת מצווה שלך, כך נזכה בעזרת השם להשתתף בחתונתך באהבה מסבתא ז'קלין וסבא פנחס. לנכדתי החמודה והמתוקה והאהובה מאיה, אני רוצה לברך אותך לרגל הבת מצווה, שתצליחי בלימודים ותהיי גאווה גדולה להורים שלך שמאוד אוהבים אותך, ותגיעי הכי רחוק שאפשר ותהיי מאושרת ותצליחי בכל הדרכים שאת הולכת. אוהב אותך הכי סבא. מאיה הנסיכה שלי, את מגיל 0 אצלי, את פשוט גדלת מפעוטה קטנטונת לנערה חמודה מתוקה, שכולם גאים בך וכולם באמת מתארים בך, ואני מקווה שכל הדרך שלך תהיה סוגה בשושנים, וכל מה שתעשי תצליחי, ושתמיד תהיי מעל כולם, ותמיד תהיי תפארת להורים שלך ולגאווה להורים שלך, ולי במיוחד שאני אוהבת לך מאוד, ואני ממש גאה בך מכל הלב. פשוט פרחת אצלי מתינוקת לנערה מתוקה ומתוקה וחמודה. אני אוהבת לך מאוד. מאיה היקרה שלי, יום הולדת שמח, בת מצווה שמח. שלווה יגשמו כל החלומות שלך, גם הקטנים, גם הגדולים. אהבה, שמחה, ושתפרחי תמיד. בהצלחה בחטיבה. אוהבת אותך, תבואי לבקר. למאיה הרבה בריאות ואושר. למאיה, שיהיה לך הרבה הצלחה בחטיבה. שתהיי בריאה ושתעשי הכי כיף שבעולם. שיהיה לך את הכי כיף, שתמיד תלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. שתמיד תחייכי ושכל מי שלא ליבך יתגשמו. אני מאחלת לך בהצלחה, אושר ובריאות. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אני מאחלת לך שתמיד תצליחי. את כל מה שכבר רציתי הן אמרו, אז יש לי ולהן רק מילה אחת להגיד לך. מזל טוב! היי מאיה, מה העניינים? אהלן, גרי, המבורגרי. שמעתי שיש לך בת מצווה, אז רציתי להגיד לך, את יודעת, ני, אני בת מצווה, למה? מה? לא, שפרה, את לא יכולה לבוא, כי את לא מוזמנת. כי זה אירוע קטן ואת גדולה, זה למה, בסדר? שפרה, תעשי לי טובה, מספיק יש לה את נועה אחותה על הראש, טוב? מזל טוב. מזל טוב, ביי. יש לך בת מצווה, אז רציתי להגיד לך המון מזל טוב, רציתי גם להגיד את היי לנועה, אבל סליחה נועה, כי הרי עכשיו אנחנו חגים למאיה, אז אהלן מאיה, שיהיה לך הרבה אושר ושמחה ותהני, ושכל מה שתחלימי יתגשם, ולא לבכות, את זה תשאירי לנתן, נסתדר הרבה יותר טוב. המון מזל טוב. שלום למאיה החמודה, שמעתי שיש לך בת מצווה, אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל חגיגות הבת מצווה שלך, שתזכי לגילה, דיצה, רינה, שמחה, חולצה, סמלה וששון, אמן. כן ירבו, כן יהי רצון, כן לציפור בין העצים, ובכן 3 ביצים. מזל טוב ממני ומחיים נחמן ביאליק. ודש לנועה, אחותך החמודה. מאיה מלא מזל טוב לבת מצווה, שתהי שמחה ומאושרת, שתקבלי מלא מתנות. מאיה המתוקה, שיהיה לך מזל טוב לבת מצווה, הרבה אושר ואהבה, שתהי מאושרת, ואת לא מאמינה, את מקבלת ממני חדר, את החדר של קרן פלס ושל רותם סלע, אוקיי? לך מותר להיכנס, אני נותן לך אישור, אוקיי? מאיה, זה עכשיו למאיה, רותם וקרן, אוקיי? זה שלך, במתנה החדר נשלח אליך עכשיו, אז זה בכיף, מזל טוב. היי מאיה, שמעתי שאת חוגגת בת מצווה, אז המון מזל טוב, בריאות, אושר, תרקדי, תשתוללי, מלא מזל טוב וחיבוק חזק. טוב, אז ככה, האמת שאמרו לי, דודו, אתה חייב לעזוב את כל העיסוקים שלך בצד. אמרתי לה, למה? אמרו לי, כי יש איזה ילדה מקסימה שקוראים לה מאיה, שחוגגת ממש אוטוטו בת מצווה. אז מאיה, התפניתי באופן אישי כדי לאחל לך הרבה מזל טוב לרגע בת המצווה. ביום הזה תשמחי, תחגגי, זה משהו בפעם בחיים. אני מאחל לך רק ימים טובים.
שמעתי שאת ילדה מקסימה ומדהימה ומה זה מתוקה, אז אני רוצה להקדיש לך את השיר הבא. מתוקה, אוי כמה את יפה, הירח כאן ממול, תביני פה לא איסטנבול, כאן מותר הכל בלי גבול, כמה את עושה טוב בנשמה, אך איזו אהבה, הלילה מחייך כשאת איתי, כתוב לי על המצח שאני מאוהב בך בטירוף, ולא עשית כישוף. מאיה מתוקה, מזל טוב, נשיקות מאיה. מאיה, מה שלומך? אני מאחל לך מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, תעשי חיים, זו המסיבה שלך מזל טוב. ביי. מאיה היקרה, אני מאחל לך המון מזל טוב לבת מצווה, בריאות, אושר, אהבה, ואל תשכחי, היא מזמינה הפוך לשנינו, ורק מתלוננת על החום. מזל טוב. היי מאיה, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, אושר ואהבה גדולה, שמחה בלב, ולשלוח לך נשיקות. ומזל טוב. למאיה המתוקה, המון מזל טוב לבת המצווה. אושר, בריאות, אוהבים אותך מאוד מאיה. נשיקות, מזל טוב מתוקה. מאיה החמודה, שיהיה לך הרבה מזל טוב לבת מצווה, הרבה אושר ובריאות, תמשיכי להצליח בכל מה שאת עושה, מזל טוב.